Je lui demande de formuler rétrospectivement sa vision de l'interpressionniste. Bonjour à toutes et à tous. Je poursuis mes conversations avec des Israéliennes et des Israéliens qui ont décidé de quitter Israël et souhaitent partager avec nous les raisons politiques qui ont motivé leur choix. J'ai eu le plaisir de retrouver Noga Kadman, une amie de longue date que j'ai connue à l'époque de la création de l'organisation Zohrot. Tout d'abord, je lui ai demandé de me raconter où elle avait grandi en Israël et ce qu'il savait ou pensait savoir avant de prendre pleinement conscience de la réalité politique. גדלתי בירושלים בשנות ה-70, ומשפחה מאוד צברית, כמו שסבתא שלי הייתה אומרת. לפחות מצד אמא שלי מאוד משפחה שורשית, שהם פה מלפני הציונות, ומאוד מחוברת לתרבות הישראלית, ומאוד אוהבת שירי ארץ ישראל עד היום, לשיר בציבור, ונופי הארץ וכל זה. יחד עם זה גדלתי ממשפחה שמאלנית, אני זוכרת בתור ילדה שהיינו בכיכר מלכי ישראל בהפגנות של שלום עכשיו, ובתיכון הייתי מציירת על האטלס של בראבר את הגדה המערבית בארץ ישראל השלמה שהייתה מופיעה שם. אבל עדיין הייתי בבתי ספר ישראלים רגילים, הייתי בצבא. באינתיפאדה השנייה אני זוכרת שידעתי שקורים דברים איומים, הראשונה, סליחה. אבל, ופעם הלכתי עם אמא שלי לסינמטק, לסרט עדויות נדמה לי קראו לו, שחיילים סיפרו שם על דברים שהם ראו ועושים בשטחים, ויצאתי עמומה ובוכה, ידעתי את הדברים האלה. כאילו זה הדבר שאני אף פעם לא חשבתי שאפשר להצדיק אותו, אבל זה לא משהו שנגע לי, לא חושבת שמה שאני יכולה לעשות משהו איתו ביומיום שלי. ובאיזשהו שלב התחלתי לעבוד בבצלם, שזה תחום שבכלל לא הכרתי של זכויות האדם, נורא רציתי לעבוד במשהו שאני מרגישה שאני עוזרת לאיזו אוכלוסייה מוחלשת, אבל לא ידעתי את הכיוון, ואז במקרה ראיתי מודעה בעיתון, ואז עבדתי שם 6 שנים. בתקופת אוסלו, וממש הרגשתי שמצאתי את המקום שלי מבחינה אידיאולוגית, התחום של זכויות אדם. וממש הרגשתי שהעבודה הזו פתחה לי את העיניים, להבין איפה אני חיה. ובתקופה הזו באמת דברים מאוד מאוד השתפרו. כל מיני סוגי מדיניות שהיינו מתעדים פשוט בוטלו ולא התקיימו יותר. והמון דברים אחרים מאוד מאוד דעכו במספרים, כולל הריסות בתים. ויכולתי לראות, היה לי חזון נורא יפה של מה יכול להיות פה, של תרבות רב תרבותית ובינלאומית. הייתי בירושלים והייתי גם קצת מעורבת עם פעילים בינלאומיים ופלסטינים, אז והיינו נוסעים לבית לחם ולרמאללה, למסעדות, להופעות. יכולתי לראות מה יכול להיות פה. והכל התפוצץ בצורה מאוד כואבת עם האינתיפאדה השנייה, ואיך שהיא דוכאה, וגל של אלימות ודם, הכל הסלים, כל הזמן הכל הסלים. אם באינתיפאדה הראשונה אז שברו ידיים ורגליים, אז באינתיפאדה השנייה כבר מסוקים הפגיזו את בית ג'אלה, שיכולתי לשמוע את זה מהבית שלי. זה היה לי מכה מאוד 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 קשה, ו... וזה גם פעם ראשונה שזה היה לי משבר אמון במה שאני עושה. כאילו עד אז נורא נורא האמנתי בלהביא מידע, לתעד מידע על עוולות, להביא אותו לישראלים. היה לי ברור, אנשים יקראו, יראו, יבינו שמשהו לא בסדר וירצו לעשות משהו. מאוד האמנתי בזה. ומה שקרה באינתיפאדה השנייה, פשוט הרס לי את כל האמון בזה. אחרי כמה חודשים שהיה מאוד מאוד קשה, ונקרעתי בין לרצות לעשות משהו לבין האמונה שאין מה לעשות, ואני לא רוצה להיות חלק מהדבר הזה, ואני רוצה פשוט לברוח מזה. אז באמת, בסופו של דבר עזבתי הכל, נסעתי לניו זילנד ואוסטרליה לשנה, ופשוט לא רציתי לשמוע כלום ממה שקורה פה. וכשהגעתי לניו זילנד, אמרתי, יש מקומות אחרים, אני לא רוצה לחיות יותר בארץ. באיזשהו שלב שנגמרה לי הוויזה, חזרתי לארץ, במטרה למצוא מקום אחר בעולם. ונתקעתי פה שנה של דיכאון, וחיפשתי כל מיני אפשרויות של תוכניות דוקטורט וזה וזה. ואז התחלתי עם הספר. Noga a tiré de son mémoire de maîtrise un ouvrage à la fois important et pionnier
consacré à l'ignorance profonde des Juifs d'Israël vis-à-vis de la Nakba. אני לפני זה לא היה לי מושג מה זה פליטים פלסטינים. כאילו ידעתי שבאקה, איפה שההורים שלי גרו, ידעתי שזה, כולם יודעים שזה שכונה ערבית וזה בית ערבי וזה כפר ערבי, זה דבר מדובר, אבל לא הבנתי את זה לעומק מה זה אומר. כאילו שזה לא איזה סגנון ארכיטקטורה, זה בית ערבי שגרו בו אנשים שאיפה הם עכשיו, זה לא דברים שלך העסיקו אותי. ואז דרך העבודה בבצלם עם מחנות פליטים, וזה פתאום הבנתי מה זה פליטים פלסטינים. התעורר בי נורא רצון להבין יותר, לדעת יותר, ובעיקר בגלל שאני אוהבת לטייל וטיילתי הרבה בארץ, ונתקלתי בכל המקומות האלה, כמו סטף וליפתא, שמקומות שהם היו כפרים, ושישראלים באים לטייל בהם, לעשות פיקניקים, ונורא עניין אותי מה הישראלים האלה חושבים, מה הם יודעים על המקום הזה, איזה מידע נותנים להם. אז עשיתי את המחקר שהוביל בסוף לספר. בעצם הלכת בארץ ותיעדת על גבי מפות שבילים לדעתי, או מפות, כן, כן. 50,000 או משהו כזה, בעצם את המקומות האלה, הפלסטינים מ-48 שנהרסו, נכון? כן, התמקדתי במקומות שהם עכשיו אתרי טיולים, או שמורות טבע, פארקים של קק"ל, גנים לאומיים, מקומות ששביל טיול עובר בהם, ובמקומות שקמו אליהם יישובים יהודיים. הייתי בעד 250, 300 משהו. זאת אומרת, בעצם החזרת למפה הישראלית העברית, מפה שבעצם מוחקת את הכפרים האלה, ובעצם כתבת ביד, בעט, או ציירת בעצם על המפה את המקומות האלה הרוסים מהנכבה, נכון? ואת כל זה כן, כינסת לספר שיצא באמת ספר מצוטט מאוד. Noga est retourné en Israël sans grand enthousiasme, mais elle y a tout de même vécu de belles choses sur le plan personnel. גרנו ברמת גן ליד פארק הירקון, ונולד הבן שלי, והשנה הראשונה הייתה ממש אופוריה, והיה לי כל כך טוב, זה לאט לאט התפוגג החשק לעזוב את הארץ. מצאתי בית וקהילה מאוד לא פוליטית ברובה, אבל של אנשים מאוד טובים ומאוד קהילתיים, מאוד תומכים, וזה מאוד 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 היה לי כיף, וקניתי בית, והבאתי עוד ילדה בעצמי, והכל היה מאוד מוצלח, ממש, מבחינה אישית זה ממש היה הרגיש נורא הצלחה. עבד לי הלהט, עבד לי האמונה ביכולת לשנות משהו בישראל. אז הבן שלי היה בדו-לשוני, כן הייתי קצת מעורבת בקהילה יהודית ערבית בוואדי עארה. אבל בגדול נכנסתי למין לעיוורון מרצון כזה. ידעתי מה קורה, אבל לא הרגשתי לי יכולת לשנות, ולא עשיתי ממש הרבה. ככה זה נמשך עד 7 באוקטובר. Le 7 octobre 2023 a marqué pour elle un tournant qui l'a conduite à prendre une décision difficile. כן, זה לא הוכרע באותו יום כמובן, בסדר. אבל קמנו לבוקר הזה, ואיך שזה התחיל, איך שהבנתי את הממדים של זה, אז היה לי ממש אימה מה ישראל הולכת לעשות בעזה. מאוד מאוד פחדתי מה הולכים לעשות להם. וגם פחדתי באותו זמן איך אני הולכת להישאר בארץ מול מה שיעשו להם. וכל מה שקרה כמובן עבר את כל החששות שלי והפחדים שלי, וזה עוד לא הסוף. אבל עברו כמה חודשים שהייתי, כאילו בחודשים הראשונים בכלל לא הייתי בן אדם, לא תפקדתי כמו רובוט עם הבית, עם הילדים וזה, הייתי כל כולי באסון הזה, לא יכולתי לישון, כל הזמן בוכה, וחודשים על חודשים הייתי באובדן דרך, איך אני חיה מול דבר הזה, איך אני ממשיכה לחיות בארץ, בקהילה של אנשים שבגדול עוצמים עיניים למה שקורה בעזה, למה שאנחנו עושים בעזה, וממשיכים לחיות במין גן שעשועים מדומיין כזה, אני פשוט לא יכולתי לסבול את זה. זה כמו לחיות, הרגשתי כמו לחיות על ספינה שטובעת ולרקוד, או שהחדר השני נשרף, ואנחנו פה ממשיכים לזלול וזה. אני לא יכולתי, וזה, בכל מיני דברים ביומיום זה גם צץ, כאילו מורה בכיתה של הבן שלי שאומרת, אני לא מבינה איך עוד לא השמידו את עזה. וואו. כן, או מישהי שהייתה גננת של הבת שלי, שמשתפת פוסט שקורא לעשות טרנספר בשבוע הראשון, כן? לעשות טרנספר לעזה ולעשות פארק על שפת הים.
או חברים שאני במעגל היחסית קרוב, שהולכים למילואים, והולכים לעזה, ועושים אני לא יודעת מה, ואז חוזרים, והכל כאילו כלום, והכל לא מדובר. אה, פשוט לא ידעתי איך לחיות, איך להמשיך לחיות עם זה. ומצד שני לא ידעתי איך לעזוב את זה. אני השקעתי אני השקעתי המון משאבים בלבנות את החיים שלי שם. בדיוק בנובמבר 23 אנחנו עברנו לבית חדש, לא חדש, בית שקניתי וששיפצנו, עד שהכל היה כבר פיקס טיפ טופ, ואז בזמן שקורים דברים איומים אני הולכת לאיקאה ומחפשת ארונות מאמבטיה. זה היה כל כך מופרך. אז כל המעבר הזה, במקום להרגיש, הנה הגעתי, זהו, זה הבית שבו אני מזדקנת. לעזוב הכל, את כל הקהילה שבניתי. מראש זה היה ברור שאם עוזבים לאנשהו את זה לאיטליה, זה היה המקום הטבעי, אבא של הבן שלי גר שם, אני מדברת את השפה, יש לי אפשרות חוקית, כאילו אין לי דרכון זר, אבל דרך הדרכון, לבן שלי יש דרכון איטלקי. אז בתור אז אימא שלו, כן, זה... בתור אמא שלו אני יכולה זה דרך איחוד משפחות. אה, אז זה היה ברור שזה לשם, ואני גם קצת מכירה אנשים וזה, זה היה ברור שזה, אבל אני לא יכולתי לראות איך אני קמה ועושה את זה, לקח לי הרבה חודשים להגיע למסקנה שזה מה שעושים. אוקיי. אז איך ואז כשקצת הצלחתי להרים את הראש מהמים, מתחת למים, אז קניתי כרטיסי טיסה לאפריל לאיטליה. ולא היה לי איזה אג'נדה ברורה, אבל חלק מזה היה, כן, לבדוק את האפשרות הזאת, שמרחפת לי בראש מאז 7 באוקטובר, ואני לא יכולה להשלים איתה. ש... ואז נסענו לאיטליה, ובשבועיים הראשונים היה לי מאוד קשה, כי כל הזמן היה לי בראש, או שאני אהיה בודדה שם, או שאני אהיה בודדה פה, אבל אז בשבועיים הראשונים באיטליה גם הייתי כל הזמן בראש עם מה שקורה, כל מיני דברים איומים ברפיח, נורא נורא בתוך זה, אבל לאט לאט ראיתי איפה אני נמצאת, ופגשתי חברה איטלקייה, שפגשתי אותה כשהבת שלי הייתה תינוקת, והיינו בקשר, והיא סיפרה לי שהבת שלה הולכת לבית ספר, שהבן שלי היה בו חלקית בזמנו, ופתאום התחלתי לראות, פתאום היה לי חזון שזה אפשרי. אנחנו יכולים לשכור פה דירה, הבת שלי תלך פה לבית ספר הזה, שהוא ממש חמוד, והבן שלי שהוא גם ככה דובר איטלקית וקורא וכותב, הוא השתלב גם בתיכון או מה שלא, זה לא יהיה חטיבה. ואני אמשיך לעבוד מרחוק, וזה יכול לקרות. הבנתי שאנחנו יכולים לעשות את זה, וזה יהיה טוב, וזה הדבר הנכון. לא יכולה להמשיך לחיות בארץ. אז שם בעצם קיבלת החלטה, בעצם שם... כן, כן, הבנתי. שם קיבלתי את ההחלטה, ברגע שקיבלתי את ההחלטה, קודם כל הייתי שבועיים ראשונים באופוריה, אה, מזה שאני הולכת לחיות פה, פשוט מקום נורמלי. לא מצפה לי יותר, מקום נורמלי, שפוי, שלא קורים בו דברים איומים כל הזמן. סיפרת לילדים כבר שם? לא, אז ברגע שקיבלתי את ההחלטה, גם בדקתי כל מיני דברים בירוקרטיים, ועשיתי כזה תוכנית. אז קודם כל, הדבר הראשון זה היה לספר לאבא שלי, זה היה המכשול הכי גדול. אבא שלי מאוד קשור, בעיקר לנעמה, לבת הקטנה שלי, ו... וגם היה מעורב נורא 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 בעניין של הבית, הוא מהנדס בניין, וממש ממש השקיע את הנשמה בזה, וכסף כמובן, אז היה לי מאוד לא נעים, ככה, ככה שאני רק סיימנו את הדבר הזה, אז אני קמה והולכת. אז דיברתי עם אבא שלי בזום, אמרתי לו, אז בהתחלה הוא כאילו היה בשוק, אמר, אין לי מה להגיד, אני לא יודע מה להגיד, אין לי מה להגיד. עשי מה שאת רוצה. לפני זה היו לך שיחות איתו על ההתלבטות הזאת, או שזו פעם ראשונה בעצם שפתאום לא, נפלת עליו, וזה, וואו, וואו, זה חתיכה, לא היה לי, לא דיברתי על זה עם אף אחד, לא דיברתי, לא, וואו, וזה איתו. מכה בשבילו בטח, אני מתאר לעצמי. כן, כן. כן, אוקיי. אז, אז זה כאילו ממש הוציא לי את הרוח מהמפרשים, למחרת הייתי בדיכאון, אמרתי, מה אנחנו עושים, איך נעשה את זה? ואז הוא אמר, בוא נדבר שוב, הוא כאילו התעשת, חשב על זה וזה, הוא אמר, תשמעי, לגבי הדבר עצמו, אני לגמרי מבין, אני אפילו לא מתנגד. ואז הוא כאילו עיכל את הרעיון, הוא אמר, זה בסדר גמור, כמו שנסעתי לפרדס חנה, אני אסע למילאנו. בעצם מה אמרת לו? מה אמרת לאבא? אמרתי לו, אני בשלב הזה לא חושב שאנחנו יכולים להמשיך לגור בארץ, אני רוצה שאנחנו נעבור לאיטליה כולנו.
זה כמו להישאר בגרמניה הנאצית. Hmm. Je lui ai demandé de revenir sur son départ et de m'en expliquer les raisons. זה הייאוש שלך מלראות את הזוועה בעצם שהמדינה הזאת מעוללת וככל הנראה תמשיך, או זה יותר הדאגה לעתיד של הילדים לגדול במקום כזה. ו... זה גם וגם, זה שאני לא יכולה לחיות במקום שמבצע כאלה דברים, והסביבה שלי אדישה לזה. אולי אם הסביבה שלי הייתה יותר פעילה ויותר אכפתית, זה היה יותר מקשה על העזיבה. הם במקרה הטוב עוצמים עין ביודעין, ובמקרה הפחות טוב הם מוצאים כל מיני הצדקות, ובמקרה הכי גרוע הולכים למילואים ומשתתפים. וגם הילדים, בטח, מאוד, אני לא מוכנה, הבן שלי בן 14, אז נכון שבאותו רגע הוא אומר, אני לא רוצה ללכת לצבא, אבל אי אפשר לדעת מה יקרה אחרי עוד שנתיים, שלוש, ארבע במערכת החינוך, בבית ספר הזה שהוא היה בו, שמאוד מאוד לאומני ומיליטריסטי. אז חס וחלילה, חס וחלילה, בשום אופן לא מוכנה. כל עוד אני יכולה לעשות משהו בעניין, שהוא ילך לצבא. ואני לא רוצה שהבת שלי תגדל, אני לא רוצה, הכל כל כך מנורמל, בשביל לחיות חיים נורמליים במצב, הזה צריך לנרמל מלא דברים שהם לא נורמליים. אני לא מוכנה שהילדים שלי יגדלו בכזאת אווירה. את זוכרת איזושהי אנקדוטה או משהו עם הילדה הקטנה נגיד, שהיא נחשפה למשהו, אמרה משהו או שאלה, יכולה לשתף? אני לא סיפרתי לה שום דבר, מיוזמתי לא סיפרתי לה שום דבר, וגם בגן לא דיברו איתם על הדברים האלה. כן לקחתי אותה להפגנות, Hmm. אז היא כן שאלה אותי, איפה יש מלחמה, ומה זה חטופים? אמרתי לחטופים זה אנשים שלא נמצאים בבית שלהם ורוצים לחזור. ומתי שהיינו במילאנו, אז בביקור, אז היא ראתה הומלס שוכב ברכבת התחתית, אז היא שאלה אותי אם הוא חטוף. Ah, wow, מעניין. J'ai demandé à Noga comment ses enfants avaient réagi lorsqu'elle leur annonçait sa décision de partir vivre en Italie. הילדים כמובן היו האחרונים לשמוע, אחרי שהמבוגרים הרלוונטיים ידעו. אז הבן שלי נורא נורא הופתע, וישר כזה אמר, וואי, אז לא יהיה לנו את דנדי, שזה חנות שהוא אוהב בפרדס חנה. ואז הוא רצה לעשות רשימה של הדברים שטוב לעבור ופחות טוב, עשינו כזה רשימה. אז ישר כזה נכנס לעניין, והתחיל לברר איפה יש חוג פינג פונג, והוא יוכל לנסוע לשם באופניים, ואבא Oh. שלו התחיל לבדוק בית ספר. נעמה הקטנה, היא לא אהבה את הרעיון בכלל. Mhm. לקח לה זמן, התחלה שאמרתי לה, היא כאילו לא ממש הבינה, ועד באיזשהו שלב אמרתי לה שוב, היא אמרה, מה, נגור באיטליה כל יום, כל הזמן, בלי סבא, בלי תמרי, זה אחותי. אה, כן. כן, אז היא הבינה, שזה לא ביקור, כי בביקור היא הבינה כמה זה קשה בלי שפה, כי כשהייתה קטנה יותר זה לא היה כזה משנה. אבל הפעם היינו חודשיים, נפגשנו עם ילדים וזה, ואין לה את השפה, והיא Mhm. הבינה כמה זה קשה. אבל באיזה שלב כזה דיברתי איתה ותיארתי לה איך היא היום יום, אמרתי לה, אנחנו נלך אחרי הצהריים לאגם, יש אגם כזה קרוב, ונשב ולאכול ניוקי שהיא אוהבת, ונלך לבית קפה של יד לינו ונשתה שם, נאכל שם מאפה, ותשחקי בגן שעשועים, ותפגשי את זה ואת זה שהיא מכירה, מאז היא הפסיקה להתנגד, כאילו הצליחה גם לראות שזה יכול להיות נחמד. Sa fille a rapidement maîtrisé l'italien. כן, אז כן, איך אז היא... עכשיו היא מדברת איטלקית, וואו, וכותבת וקוראת, וואו, כן, כן, כן. לא ברמה של ממש, שפת אם, ברור, יש לה אבל היא שגיאות מבינה, וזה, חסרות לה אבל היא מילים, מבינה אבל מה קורה סביבה ומנהלת... לגמרי, כן. Je lui demande de formuler rétrospectivement sa vision de l'entreprise sioniste. Elle a du mal à accepter l'idée du sionisme comme entreprise coloniale, mais elle finit pourtant par la reconnaître. איך את מנתחת את זה היום, את כל המפעל הציוני בעצם, את ישראל? טרגדיה איומה. אני אפילו לא הייתי מאלה שחושבים שהציונות זה רק כוח קולוניאליסטי שבא לנשל וזה וזה. אוקיי. זה ממש בעיניי חוטא למציאות של מה שהאנשים באמת שבאו לארץ. מהמם. ש, שאירופה הקיאה אותם מתוכה, והם חיפשו מפלט והם באו, ורובם לא היה להם כוונות רעות, הם באו לחלץ את עצמם, כמו שאני באתי לחלץ את עצמי, ובאתי לפה. ברור שכתנועה היה עיוורון גדול לפלסטינים.
וזה רק הלך ונהיה יותר גרוע כשזה לא היה רק תנועה רעיונית, אלא מדינה עם כוח וצבא, וזה דיכוי מתמשך של הפלסטינים בצורות שונות מההתחלה. אבל אני לא חושבת שזה היה חייב להגיע לאן שהגענו עכשיו, אני לא חושבת שזה משהו שהוא ב-DNA של הציונות שהיה חייב להתפתח בצורה כזאת. כאילו, עוול כלשהו כן הוא ב-DNA של הציונות, כי היה פה עוד עם ולא דובר רק על מהגרים שהשתלבו בחברה המקומית, אלא על לבנות משהו אחר סגור. אבל זה לא היה חייב להיראות ככה, וגם היו קולות לאורך כל הדרך של ציונים שרצו משהו אחר. אבל בשלב הזה כבר אין מה לדבר על ציונות, כאילו ברור שעכשיו, במתכונת הנוכחית של הציונות, של מדינה יהודית שמפלה וכובשת שטחים, וגרוע מזה, זה לא יכול להימשך, ולהיות מקום שהוא טוב לתושבים שלו, כולם. Comme beaucoup d'autres, elle ne voit aucune possibilité de changement venant de l'intérieur. הכוחות האחרים כל כך חזקים, והם כל כך גדולים יותר במספר, והם כל כך הרבה מנגנונים, וזה רק הולך וגובר. תחשוב שבקו 300, מדינה שלמה סערה על זה שהרגו מחבל, שבאמת הרג אנשים, ולא היה לזה ספק. L'incident du bus 300 a eu lieu en 1984. Des Palestiniens armés ont pris le contrôle d'un bus israélien de la ligne 300 et l'ont détourné vers la bande de Gaza. Une opération militaire israélienne a permis de libérer les passagers pris en otage et une photo montrant l'un des preneurs d'otages vivants a été publiée. Cette image contredisait les faux rapports officiels israéliens selon lequel tous les assaillants palestiniens avaient été tués lors de l'intervention. On a découvert par la suite que le chef du Shin Bet avait ordonné leur exécution, ce qui a provoqué un tollé général en Israël. De nombreux Israéliens comme Noga comparent aujourd'hui cette indignation à l'époque au soutien massif ou l'indifférence face au massacre quotidien des Palestiniens à Gaza. אי אפשר לתאר את הנורמות, כמה, עכשיו כאילו חיים של פלסטינים זה דבר שהוא לא שווה כלום. אף אחד בכלל לא ימצמץ אם יהרגו את מישהו שהולך בעזה ברחוב. כאילו זה הדבר הרגיל לעשות. מנגנונים שלמים של מערכת חינוך ותקשורת וזה שעיצבו את הדעה של האנשים, הקולקטיבית של האנשים. זה רק נהיה יותר גרוע. אני מפחד שמתי שיוצאים אותי בכלא שאני באה לבקר בארץ. הכל כבר יכול להיות. יש פה ממשלה נוראית שמכינה את הקרקע לזה שהיא תוכל לעשות הכל, והכל הזה זה באמת הכל. זה מאוד מאוד מפחיד, גם לפלסטינים כמובן, אבל גם לאזרחים הישראלים שרוצים משהו אחר. Elle me surprend en formulant une distinction me concernant en tant qu'activiste en Israël à l'époque. Une distinction qui nous permet à tous les deux de regarder avec la distance géographique l'importance de la lutte menée de l'intérieur. אתה תמיד היית לי סמל כזה של ישראלי לא ציוני, שורשי, שמאמין ונאבק ולא יעזוב, לא רוצה לעזוב. זה נכון, זה נכון. ואני אגיד לך האמת, שעד היום אני לא משתכנע שזה נכון לעזוב. כאילו לא, יש סיבה אחת שאני חושב, לדעתי לגדל ילדים היום שם, זה במקום כזה לגדל אותם, בידיעה שהם יצטרכו להתנרמל לתוך, וזה בלי שהם ילכו לצבא אפילו, רק שהם יצטרכו להיות שותפים לשיחה, אם הייתי לבד, נניח שאני לבד בעולם, או שהילדים שלי גדולים, ואז אין לי אחריות עליהם. אני עדיין חושב שככל שאני יכול להיאבק, הקול של הנאבקים מבפנים, של הגיבורים האלה שחוטפים מכות מהשוטרים היום, נכון, נכון. לא, לגמרי. הדבר הכי חשוב שאפשר לעשות זה לעמוד לצד פלסטינים שמנושלים, וזה אפשר לעשות רק שם מבפנים. אבל זה אני לא עושה, ולא הייתי עושה, אז אני לא יכולה להמשיך להיות שם ולא לעשות את זה. J'étais curieux de savoir si elle comptait continuer à manifester pour un avenir meilleur en Palestine depuis sa nouvelle maison à Milan. אני מאוד הייתי רוצה למצוא פה שותפים ישראלים, כי אני לא אפגין עם דגל פלסטין, אני לא מרגישה, אני אפגין עם דגל שמזהה אותי כישראלית, שהיא נגד הדברים שישראל עושה. אז אני מאוד הייתי רוצה למצוא פה שותפים למשהו כזה, הלוואי.
אבל בבקשה לא עם דגל ישראל, בבקשה. חס וחלילה. כן, לא, ללכת להפגנות בצומת כרכור ולראות כל הדגלים, זה פשוט עושה לי רע. כן. Après notre conversation, j'ai été heureux de constater que Noga avait trouvé sa place parmi les manifestants juifs aux côtés d'autres contre le génocide en cours dans la bande de Gaza. Merci d'avoir regardé. Si vous avez trouvé cette vidéo intéressante, n'hésitez pas à la partager. Et si vous le souhaitez, vous pouvez faire un don à des colonizers pour nous aider à poursuivre notre travail. À bientôt!